טוב, בוקר טוב לכולם. אני מבין שזה קשה לחזור אחרי שבוע של הפסקה. אני אזכיר לכם איפה אנחנו עצרנו. אנחנו התחלנו לדבר על מימוש של MIPS, מימוש שאנחנו נקרא לו single cycle. אנחנו בעצם ראינו את כל הרכיבים שאנחנו צריכים בשביל לבנות את הארכיטקטורה הזאת, אז היום אנחנו נדבר על מימוש single cycle, כלומר איך אנחנו יכולים לעשות מכונה, איזשהו מימוש נאיבי של המכונה הזאת, שיודעת לבצע חלק מה-instruction set של MIPS, ואחרי זה אנחנו נתחיל לראות איך אפשר לייעל אותה. בעצם הייעול הראשון שאנחנו נראה זה, זאת תהיה מכונה שנקראת multi-cycle MIPS, והייעול בעצם האמיתי, שזה מה שבאמת משתמשים בו בחיים האמיתיים, זה גרסת פייפליין. בסדר, זה בעצם מה שילווה אותנו בערך עוד שבועיים. ואחרי זה נראה איך אנחנו מתכנתים את המכונה הזאת. בעצם זה יהיה מין יתם כזה על MIPS. בסדר? טוב, אז אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים על ה-data path והקונטרול של MIPS. בעצם אנחנו כבר ראינו את כל הרכיבים האלה, אתם ראיתם את זה בשיעור שעבר וגם בשיעור שלפני. בעצם אמרנו שיש לנו instruction memory למכונה שלנו, בעצם יש זיכרון מבחינתנו נפרד, שבו אנחנו שומרים את הפקודות, הזיכרון הזה הוא read-only, אנחנו רק שולפים משם את הפקודות, כמובן אנחנו מתעלמים מכל מיני מנגנונים נוספים, כמו למשל איך אנחנו טוענים תוכנה לתוך זיכרון כזה אם הוא read-only. בסדר, אבל זה אנחנו, כרגע אנחנו מתעלמים מזה, כי המכונה יודעת רק לקרוא פקודות, כן, ולא לכתוב פקודות. אז בעצם ציירנו את המנגנון הזה של האוטו-אינקרמנט של PC, נכון? יש לנו program counter והאדר הזה שיודע להוסיף 4 ל-PC, כלומר מקדם אותנו לפקודה הבאה. יש לנו את ה-register file, נכון? register file בעצם שאנחנו יודעים שאנחנו בעצם כבר הבנו שאנחנו צריכים שני פורטים לקריאה ופורט אחד לכתיבה, נכון? כי יש לנו פקודות כמו הפקודה שכתובה פה, add, היא צריכה שני ארגומנטים מהרגיסטרים וכותבת תוצאה לתוך הרגיסטרים, נכון? אז אנחנו צריכים שלושה פורטים. יש לנו רכיב שנקרא ALU, הוא יודע לעשות את הפעולות האריתמטיות והלוגיות, כמו למשל פעולת add. בסדר, אז אנחנו קצת פירטנו בסוף שיעור שעבר מידע על כל הרכיבים האלה. בואו נראה עכשיו איך אנחנו בונים את ה-data path. בואו נתחיל מפקודת add, ואחרי זה נוסיף יותר ויותר סיבוך ל-data path ול-control path של המכונה. בסדר, אז קודם כל שימו לב, חסר פה איזשהו רכיב, נכון? מה חסר פה? כמובן חסר בקר, אני רק, כרגע מתעניין רק ב-data path, אחרי זה נוסיף את הבקר. אבל חסר פה רכיב חשוב. הזיכרון, נכון? חסר פה הזיכרון. ה-data memory כרגע חסר, כי אני מסתכל רק על פקודת add. פקודת add לא עובדת עם הזיכרון, נכון? אתם זוכרים שבניגוד נגיד, לא יודע, ל-X86 או ל-PDP-11, אין לנו אפשרות לקחת ארגומנטים או לכתוב תוצאות בפקודות ALU מי או אל הזיכרון, נכון? אנחנו קודם כל צריכים להשתמש בפקודות load ו-store כדי להביא את הדאטה מהזיכרון לרגיסטרים, או להפך מהרגיסטרים לזיכרון, ורק אחרי זה אנחנו יכולים לעבוד על הרגיסטרים בלבד עם פקודות ה-ALU. בסדר, אז לכן בעצם הזיכרון כרגע, כל עוד אנחנו מדברים על דאטה פאס של עד, הזיכרון לא מעניין אותנו, כי הוא לא רלוונטי. בסדר, אז בואו נסתכל על הדאטה פאס של עד. בעצם מה יש לנו? יש לנו המנגנון, בעצם המנגנון הזה, מנגנון שנותן לנו PC, עם ה-PC הזה אנחנו הולכים לזיכרון פקודות, בעצם זה כניסת כתובת של זיכרון פקודות, אנחנו מוציאים את מילת הפקודה, יש פה 32 ביט, נכון? זה בעצם זה ה-instruction. את ה-instruction הזה אנחנו זוכרים איך אנחנו מפנחים אותו, נכון? ספציפית פקודת add או כל פקודה מסוג R, נכון? זה פקודה מסוג R, איך היא מקודדת? יש לה אופקוד, נכון? יש לה שדה אופקוד של 6 ביט, בביטים הכי גבוהים של הפקודה, 6 ביט של אופקוד, אחרי זה יש לנו 5 ביט של RS, RT ו-RD, נכון? כל אחד כזה זה 5 ביט, ואחרי זה יש לנו עוד שדה של Shift Amount ושדה של Funk, שזה בעצם הולך ל-ALU, נכון? בעצם מזה אנחנו מייצרים עוד איזה שם קודים ל-ALU, כדי שנוכל להמיס על אותו אופקוד כל מיני פקודות ה-ALU. כי יש לנו מרחב מאוד קטן של אופקודים, אנחנו יכולים לקודד רק 64 אופקודים שונים באמצעות 6 ביט.
בסדר, אז כיוון שאנחנו רוצים המון פקודות, או לא המון פקודות, אבל אנחנו רוצים כל מיני, למשל, וריאנטים של פקודות ה-LU, כמו add, subtract, עם sign, בלי sign, סוגים של shift, נכון? פקודות לוגיות, אז אנחנו רוצים להמיס על אותו אופקוד, כמו למשל אופקוד, אופקוד 0, או אופקוד אחר, אנחנו רוצים להמיס פקודות, פקודות ה-LU. אז בעצם זה, זה, זה מוכל בשדה הפאנק, שזה 6 ביטים. נכון? תזכרו שבפקודת R יש לנו מלא מקום. יש לנו מלא מקום לקידוד של עוד דברים. בסדר, אז בעצם למעשה המפענח של הפקודה הוא מאוד פשוט, בגלל שאנחנו תמיד שומרים על אותו, על אותו מבנה של הפקודה, בעצם לכל האופקודים, הכתובות של הרגיסטרים תמיד יושבים באותו מקום, אז אנחנו בעצם לא צריכים חומרה מסובכת לפענוח, נכון? החומרה הזאת זה בסך הכל חוטים, אנחנו תמיד שולפים אותם ביטים כדי להעביר אותם ל-RS, נכון? תמיד אותם ביטים ל-RT, תמיד אותם ביטים ל-RD. בסדר? אז במקרה הזה, אתם רואים RS הולך לכניסת כתובת ראשונה, בעצם זה פורט קריאה ראשון. אנחנו קוראים מהכתובת הזאת, והתוצאה הולכת ליציאה שנקראת רג אחד, בעצם זה יציאה דאטה של ה-read port הראשון. עכשיו, RT, זה בעצם זה הכתובת של הארגומנט השני, הולכת לכניסת אדרס מספר 2, נכון? והיציאה יוצאת ביציאת רג 2, שזה בעצם יציאת דאטה של פורט קריאה מספר 2, נכון? אז הנה יש לנו ביציאה של הרג'יסטר פייל, יש לנו RS ו-RT, נכון? בסדר? עכשיו יש לנו עוד שדה שקראנו לו RD, זה בעצם זה כתובת של רגיסטר התוצאה, נכון? התוצאה נמצאת פה. אתם רואים, אנחנו כותבים לתוך RD. אז בעצם את הכתובת הזאת אנחנו שמים בכניסת אדרס 3, שזה בעצם כניסת הכתובת של פורט הכתיבה של הרגיסטר פייל, נכון? זוכרים, יש לנו 3 פורטים, 2 לקריאה, 1 לכתיבה. אז זה בעצם כניסת כתובת לכתיבה. בסדר? עכשיו, הכתיבה מתבצעת, כמובן, אנחנו צריכים לא רק להגיד לאן לכתוב, גם מה לכתוב, נכון? אז מה לכתוב זה החץ הזה שמצויר פה, מאיפה הוא מגיע. הכניסות האלה נכנסות ל-LU, יש פה מה שמצויר פה בכחול, בעצם זה קווי בקרה. ALU מקבל ALU OP. אנחנו אמרנו שיש לו כניסה של, לא יודע, כמה, כבר לא זוכר כמה ביטים אנחנו הגדרנו אותה, שאומרת ל-ALU מה לעשות, נכון? איזה פקודה לבחור? אני חושב שהיינו צריכים 4 ביט לכל, למעשה, לכל המגוון של הפקודות של המיפס. ולמעשה, ה-ALU צורך 2 ארגומנטים ומייצר תוצאה. הנה התוצאה נמצאת פה, והתוצאה הזאת הולכת לכניסת הדאטה של פורט הכתיבה של הרג'יסטר פייל, נכון? כי את התוצאה אנחנו תמיד שומרים ברג'יסטר פייל, אין איזושהי אפשרות אחרת. אז לכן החומרה מאוד פשוטה. אנחנו מחזירים את הכניסה לרג'יסטר, מחזירים את התוצאה של ה-LU לכניסת הדאטה של הרג'יסטר פייל, הבקר פה נותן enable לכתיבה, נכון? כי הרגיסטרים לא יכתבו שום דבר אם אנחנו לא ניתן enable לכתיבה, כי יש פקודות שלא כותבות כלום, נכון? אז אנחנו לא רוצים סתם לכתוב. ולמעשה כל, בעצם ברגע שעוברים זמני פרופגציה מתאימים, נכון? של כל החומרות פה, התוצאה נשמרת בתוך הרגיסטרים, אנחנו עכשיו נעלה את הקלוק והרגיסטרים ישמרו את התוצאה, נכון? אתם רואים את זה? לפי, בעצם איזה רגיסטרים שומרים? לפי הכתובת שאנחנו שמנו פה. יש פה 32 רגיסטרים, למעשה 31, כן? כי הרגיסטר מספר 0 הוא פשוט 0, הוא לא שומר כלום. אין שם זיכרון. אז אנחנו אומרים לאיזה כתובת לשמור, זה בדיוק מה שמקודד בפקודה בשדה RD, והרגיסטר הזה שאנחנו הצבנו עליו, לשם תשמר הדאטה. בסדר? עוד שאלות? כן. כמובן זה קורה כשאני נותן רג רייט, ברגע שאני פוגש פקודה שנקראת add, אני יודע שאני צריך לבצע רייט, נכון? כי היא עושה פעולה על הרגיסטרים, נכון? אז לכן בעצם הבקר שמצויר פה, הוא מסתכל על האופקוד שנכנס אליו, והוא יודע להוציא כניסת, יודע להוציא יציאת בקרה רג רייט, שנכנסת ל-write enable של הרגיסטר פייל. בסדר? עוד שאלות? אז זה בעצם, שימו לב, זה דאטה פאס של פקודת עד, נכון? לא מסובך. בסדר? בואו נסתכל על דאטה פאס של עד איי, שזה פקודה מסוג
איך קראנו לסוג הזה של פקודות? זה פקודה מסוג I, נכון? הקידוד שלה מסוג I, זה פקודות immediate. למעשה מה ששונה בפקודות האלה בהשוואה לפקודות R, זה שבעצם חצי מהמילה מכילה את הערך immediate, נכון? פה בעצם יש לנו immediate, ופה יש לנו את כל השאר, פה יש לנו opcode, כן, וכתובות של הרגיסטרים, בסדר? עכשיו, הפקודה הזאת למעשה יש לה רק שני שדות של הרגיסטרים, נכון? יש לנו את RT ואת RS. אתם רואים? וכמובן את ה-immediate, נכון? אז בעצם מה הפקודה הזאת צריכה לעשות? הפקודה הזאת צריכה לקחת את RS, להוסיף עליו sign extended immediate, sign extended ל-32 ביט, כי immediate מקודד ב-16 ביט, ל-16 ביט, כי אין לנו יותר מקום. אנחנו אמרנו שעל מנת לשמור על המבנה הנוקשה הזה של הפקודה, אנחנו מוכנים לוותר על רוחב האימידיאט, כדי שהחומרה של הפענוח, אתם ראיתם שהפענוח היה מאוד פשוט, נכון? אז אנחנו בעצם קיבלנו את זה בגלל שהמבנה של האינסטרקשנס מאוד, מאוד מאוד נוקשה ומאוד מאוד מסודר. אז אנחנו בעצם על מנת לשמור על המבנה המסודר הזה, אנחנו מוכנים לוותר על אורך של האימידיאט. אז יש לנו אימידיאט של 16 ביט, ALU שלנו יודע לעבוד ב-32 ביט, אז אנחנו צריכים להמציא מאיזשהו מקום עוד 16 ביט נוספים, נכון? אז 16 ביט הנוספים האלה בעצם באים מהסיין אקסטנשן, אנחנו בעצם מתייחסים למספר הזה כאל מספר שהוא סיינד, ואנחנו תמיד עושים סיין אקסטנשן. בסדר? סיין אקסטנשן זה אומר שאת הביט הכי גבוה, כן, הביט הזה שמצויר פה, אנחנו פשוט מעתיקים 16 פעם, וככה מקבלים פקודה של 32 ביט, לא פקודה, נתון של 32 ביט. בסדר? עכשיו, אז עוד פעם, כל המנגנון של ה-PC נשאר בלי שום סיבוך, נכון? אנחנו בסך הכל עוברים בצורה אינקרמנטלית על הפקודות, אחת אחרי השנייה, אז אוטו-אינקרמנט של PC, כל סייקל אנחנו מקדמים אותו ב-4, אנחנו שולפים מילת פקודה, זאת הפקודה שלנו, 32 ביט, נכון? כרגיל. אנחנו שולפים מהפקודה הזאת את השדות הרגילים. יש לנו שדה של RS, ויש לנו שדה של RT, נכון? עכשיו, אין לנו שדה של RD. מסכימים? לפני זה היה לנו RS, RT ו-RD, עכשיו יש לנו רק RS ו-RT, נכון? אז בעצם, קודם כל, אנחנו תמיד יכולים עדיין לשלוף מאותם המקומות הרגילים, גם את RT וגם את RD, רק בפקודת add-i, אין לנו את RD. בסדר? אז אנחנו נשלוף גם את RT וגם את RD, ופה נושאים מוקס קטן, זה המוקס, שישלט על ידי הבקר. בעצם המוקס הזה מחליט מאיזה מקום אני לוקח את כתובת היעד, את כתובת המטרה שלי. לאן אני שומר. במקרה של פקודת add, זה היה RD, נכון? במקרה של פקודת add-i, זה RT. נכון? זה שדה אחר. אז בעצם אני צריך לאדרס מספר 3, במקרה של פקודה מסוג R, לתת RD, ופקודה מסוג I, לתת את RT. אז זה בדיוק מה שהמוקס הזה עושה. בעצם הבקר מסתכל על האופקוד, לפי האופקוד הוא מחליט האם זה פקודה מסוג R או פקודה מסוג I, ולפי זה בוחר את המוקס. אם זה פקודה מסוג R, אז הוא בוחר כניסה מספר 1, ואם זה פקודה מסוג I, הוא בוחר כניסה מספר 0. בסדר? זה בסך הכל קו בקרה של ביט 1. למעשה אנחנו עדיין מעבירים את RT לכניסת כתובת של פורט קריאה מספר 2, אבל אנחנו לא משתמשים בו, נכון? כי ה-ALU מקבל רק ארגומנט אחד מהרגיסטרים, ארגומנט השני בא מה-immediate, נכון? אבל אנחנו עדיין נייצר, אנחנו כמובן תמיד קוראים מכתובת אחד, ואנחנו מעבירים את התוצאה ברגע אחד, אז בעצם מה שיש לנו פה זה תוכן של RS, נכון? עכשיו פה יהיה לנו תוכן של RT, נכון? כי אנחנו תמיד מעבירים את הכניסה הזאת לאדרס 2, וזה מה ש... זה מה שיקרה מתוך הרג'יסטר פייל, רק אנחנו בפקודת R אכן השתמשנו בזה בתור האופרנד השני של ה-ALU, עכשיו אנחנו פשוט נתעלם מהקריאה הזאת. למעשה, אם אנחנו מתעלמים מצריכת הספק של רג'יסטר פייל, הקריאה הזאת לא שווה, בעצם לא מזיקה לנו בכלום, נכון?
סתם קראנו משהו, אז לא נשתמש בו, לא נורא, נכון? אז בעצם המוקס הזה בחר לנו כתובת יעד מ-RT, נכון? כי אנחנו בפקודה מסוג I, ועכשיו אנחנו צריכים עוד מוקס אחד. בעצם איזה מוקס אנחנו צריכים? אנחנו צריכים מוקס שיגיד ל-LU מאיפה לקחת את האופרנד השני. האופרנד הראשון תמיד נלקח מ-RS. אתם רואים, גם בפקודת R וגם בפקודת I, לקחנו את האופרנד הראשון מ-RS. האופרנד השני יכול לבוא או מהרגיסטר השני שקראנו לו RT, נכון? בפקודת add, הארגומנט השני היה RT, או מה-immediate, נכון? אז בעצם, לכן אני שם פה את המוקס הזה, ואני עוד פעם נותן לבקר לבחור מאיפה ה-LU יקבל את הכניסה שלו. בסדר? כן, שאלה? אז בעצם אנחנו בונים עכשיו עוד פיצ'ר לדאטה פאס. אנחנו התחלנו מדאטה פאס שיודע לבצע add. למעשה add זה מחלקת שקילות לכל פקודות מסוג R, נכון? אז אנחנו פשוט נותנים קוד אחר ל-LU. כל פקודה מסוג R על הדאטה פאס הקודם אנחנו יכולנו לממש. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף עוד רכיבים, עוד בעצם סיבוך לדאטה פאס, על מנת שנוכל לממש פקודה מסוג I, פקודת ALU מסוג I. כי פקודה מסוג I מקודדת גם פקודות load ו-store. אז אנחנו load ו-store נראה בהמשך. בסדר, אז load ו-store אנחנו עדיין לא יודעים לעשות, כי עוד אין לנו פה זיכרון בכלל. אבל זה יודע לממש פקודות ALU מסוג I. פקודות מסוג I זה גם פקודות branch, כן, שאנחנו נראה אותם בהמשך. כן. השאלה הייתה, האם יש פקודות שמשתמשות בשלושה רגיסטרים, RSRT ו-RD וגם immediate? אין פקודות כאלה כי אתה לא יכול לקודד אותם, נכון? אין מקום במילת הפקודה כדי לקודד שלושה רגיסטרים וגם immediate. כן, כי פשוט אין לנו מקום במילת הפקודה. אז במיפס דבר כזה לא קיים. יש או פקודות מסוג R שזה שני רגיסטרים של כניסה ורגיסטר אחד לתוצאה, או פקודות מסוג I, שזה רגיסטר אחד בכניסה ואימידיאט, ורגיסטר אחד לתוצאה. בסדר? אז עוד פעם, בעצם המוקס הזה בוחר את האופרנד השני, או מרגיסטר או מ-sign extended immediate. בסדר? כן, שאלה? immediate זה ממש מספר שמקודד במילת הפקודה. סתם דוגמה, אני עושה איטרציה של לולה, כן? ואני כל פעם עובר על מערך. איך עוברים על מערך? נגיד, איך היינו כותבים את זה ב-C? היינו כותבים, בואו נכתוב את זה, כן? בואו נכתוב. נגיד, אני עושה משהו כמו for. בואו נתחיל, נגיד, אנחנו עוברים על מערך מהסוף, כן? או לא יודע, או מההתחלה, לא משנה, כן, נגיד, אני מתחיל מאיזשהו פוינטר, שווה לבייס אדרס של המערך, נכון? אני שואל האם P קטן מנגיד A פלוס N, ואני כותב P פלוס פלוס. עכשיו, P פלוס פלוס, P בעצם במיפס, כל פוינטר הוא 32 ביט, כשאני כותב ב-C, סינטקס כזה, למעשה, מספר מתקדם ב-4, נכון? 4 בייט. אז ואני עושה פה משהו, כן? אני עושה פה איזושהי קריאה, אני עושה איזושהי קריאה מ-P, נכון? ועושה איתו משהו. בסדר? עכשיו, למעשה, איפשהו בתוכנית שלי, אני צריך לתרגם את זה לקוד מכונה של MIPS, נכון? אז איפשהו אני צריך לעשות את הפעולה הזאת. איך נראית הפעולה הזאת? למעשה, הפעולה הזאת נראית כמו P שווה ל-P פלוס 4. ה-4 זה לא משהו שיכול להשתנות במהלך התוכנית, זה קבוע, זה איזשהו אימידיאט, נכון? בזמן קומפילציה אני יודע שזה יהיה 4, וזה תמיד יישאר 4, נכון? אז אני לא צריך לשים את זה בזיכרון, זה סתם בזבוז להביא את ה-4, זה תמיד מהזיכרון. זה גם יהיה בזבוז לשים אותו על הרגיסטרים, נכון? אז זה קבוע שאני יכול לקודד בתור אימידיאט. זה סוג של פעולות שתמיד עושים אותם על אימידיאט. בסדר? עוד שאלות? בסדר, אז עוד פעם, ALU בדאטה פאס הזה בעצם יכול לקבל עכשיו ארגומנט משני מקומות אפשריים, וספציפית פה אני אבחר בכניסה מספר 1, נכון?
כי אני רוצה לקחת את ה-immediate ל-LU, ולא את הרגיסטר השני שכרגע מכיל ג'אנק, נכון? כי הכתובת שם זה סתם איזשהו חלק מה-immediate שלי, ואני פשוט שולף ממילת פקודה, 16 ביט של ה-immediate, עושה לו sign extension, מכניס את זה כארגומנט מספר 2 ל-LU. וההמשך אותו דבר, אני את התוצאה מחזיר חזרה לרגיסטר פייל, לכניסת הדאטה, יש לי כבר כתובת שלשם אני כותב אותה, וסיימנו, נכון? ברגע שאני נותן לכל זמני הפרופגציה וזמני סטאפ והולד לקרות, אני יכול להעלות את הקלוק, הרגיסטר ישמור את התוצאה. בסדר? בעצם אז אתם כבר רואים שזמן המחזור צריך לקחת בחשבון את כל הזמנים שיש פה, נכון? אנחנו נראה עכשיו אחרי זה מה יהיה ה-worst case. זה לא ה-worst case. עוד שאלות? בואו נסתכל עכשיו על פקודות load store. בואו נסתכל על load word. אנחנו רוצים להוסיף את הפקודה הזאת לדאטה פס, נכון? אז בואו נוסיף, אנחנו קודם כל צריכים להוסיף זיכרון, כי לפני זה לא היה לנו זיכרון דאטה, אז הנה הוספתי פה זיכרון. עכשיו, פקודת load word, איך היא מקודדת? איך היא מקודדת? איזה סוג פקודה זה? immediate, נכון? זה פקודה מסוג I. יש לה, כמו לכל פקודה מסוג I, יש לה רגיסטר של source, רגיסטר של target, ורגיסטר של immediate, נכון? ובעצם איך משתמשים בה? אנחנו מתייחסים ל-RS ככתובת בסיס, זה כתובת 32 ביט, נכון? אז בעצם אתה יכול למען 32 ביט, 2 בגובה 32 כתובות בזיכרון, אנחנו מוסיפים עליו offset, שמקודד ב-immediate, זה base וזה offset, בסדר, עכשיו, אנחנו לא רוצים, immediate זה משאב יקר, יש לנו שם בסך הכל 16 ביט, נכון? אז זה משאב יקר, ואנחנו יודעים שאנחנו במיפס יודעים לקרוא רק מילים של 4 ביט, נכון? רק מילים של 4 בייט, 32 ביט, נכון? אז למה אנחנו בעצם צריכים לשמור פה כתובת? בואו נשמור פה כתובת של מילה ולא כתובת של בייט, נכון? כי בכל מקרה אנחנו מניחים שכל המילים שלנו aligned לכפולות שלמות של 4 בייט, נכון? אני קצת משקר כי במיפס יש גם אפשרות לעשות לו עוד בייט, בסדר? אבל לא במיפס שלנו, אנחנו מסתכלים על איזשהו סאבסט. אז אם אנחנו שומרים על alignment, וזה משהו שמאוד מאוד טיפוסי, אנחנו רוצים לשמור על alignment כי אנחנו רוצים לשים זיכרון עם בס של 32 ביט, ואז אנחנו במכה אחת, אנחנו קוראים את כל המספר. בסדר? ואז אנחנו רוצים לשמור על alignment בזיכרון. זה נכון גם לארכיטקטורות הרבה יותר מסובכות שיש להם אפשרות לקרוא בייט בודד. קריאה של בייט בודד או מילה שהיא unaligned היא קריאה הרבה יותר יקרה מבחינת ה-latency של הזיכרון. אז בעצם אנחנו פשוט לא מרשים בחומרה, ב-instruction set שלנו לא מרשים קריאה של בייט. ואז אם הזיכרון שלנו עובד עם alignment של 4 בייט, אז בעצם בואו נכתוב ב-immediate לא כתובת של בייט אלא כתובת של מילה. שזה בעצם כתובת חלקי 4, נכון? אז אנחנו צריכים את האופסט הזה, לא רק לעשות לו sign extension, אנחנו גם צריכים, להכפיל אותו ב-4, לא, אני משקר לכם, שיקרתי לכם, זה מה שאמרתי עכשיו, זה נכון לפקודת branch, זה לא נכון לפקודת load, בסדר, אז תשכחו מה שאמרתי לכם, זה יהיה בשקף אחרי זה. אז אנחנו בעצם היה אפשר לעשות דבר כזה גם בפקודת load word ו-store word, בעצם במיפס בחרו לא לעשות את זה. עכשיו בעצם הסיבה, בעצם מבחינת הסאבסט של ה-instruction set שאנחנו רואים, אין באמת סיבה, נכון? אנחנו יכולים לעשות בדיוק מה שאמרתי לכם עכשיו, כן? היינו בעצם מבזבזים פחות את ה-immediate אם היינו מקודדים את הכתובת במילים ולא בבתים, אבל תזכרו שבמיפס האמיתי, המלא, יש פקודת load byte. בסדר? ואז load byte, אנחנו רוצים לשמור על אותו סינטקס של פקודת load byte, כמו load word. ואז אנחנו לא רוצים שבפקודה אחת ה-immediate יהיה בקוונטות של בתים, ובפקודה אחרת ה-immediate יהיה בקוונטות של מילים.
אז לכן בעצם בחרו את האמידיאט להיות בקוונטות של בתים, זה איזשהו בזבוז. בסדר? ובפקודת ברנץ' שאנחנו נראה בהמשך, בזיכרון אינסטרקשנס אין לנו אפשרות לקרוא בייט מהזיכרון של אינסטרקשנס, כן? כי אין משמעות לבייט במילת, בזיכרון פקודות, אז לכן שם אנחנו פשוט כותבים כתובת של פקודה ולא כתובת של בייט. בסדר, אז אני מתנצל על הבלבול. כן, שאלה. אמידיה תמיד שמור ב-16 ביט, כמובן. לא, לא, האמידיה תמיד שמור כ-16 ביט, מה שזה בעצם אומר שאני יכול על, על כתובת הבסיס להוסיף אופסט של פלוס מינוס 32,000 בינארי. בסדר? פלוס מינוס, כי זה, המספר הוא סיינד. עכשיו, הייתי יכול, אם אני יודע שמה שאני יכול לטעון זה רק words, הייתי יכול פשוט להגיד שזה לא יהיה כתובת של בייט, זה יהיה כתובת של מילה. ואז יש לי פי ארבע יותר, אפשר, בעצם הריינג' שלי פי ארבע יותר גדול. עכשיו, פה ה-load word תמיד טוען מילים. בסדר? תמיד טוען 32 ביט. עכשיו, בדרך שממומשת פה, אני יכול לטעון מילה גם מכתובת שהיא לא, לא כפולה שלמה של ארבע. זה מה שנקרא unaligned load. עכשיו, בפועל, בהרבה מימושים, של מכונות כאלה, כשאנחנו פוגשים ב-load word והוא מבקש מילה מ-unaligned address, כדי לא לסבך את החומרה, אנחנו פשוט נזרוק hardware exception. ונגיד שאני מנסה לעשות משהו לא חוקי. בסדר? זה מה שבדרך כלל עושים. או שמבדילים ברמה של הארכיטקטורה בין aligned load ו-unaligned load. בסדר? עכשיו, במיפס המקורי, ה-load word תמיד היה aligned, ו-load byte אפשר קריאה unaligned. אנחנו מתעלמים מה-load byte. אז לכאורה היינו יכולים לקחת את ה-immediate ולקודד אותו בעצם בקפיצות של ארבע. אבל לא עשו את זה במיפס, אז אנחנו נשמור על הקונבנציה של מיפס. בסדר? עוד שאלות? כן. Aligned זה אומר בעצם, הנה, אני אצייר את הזיכרון, זה הזיכרון שלי, כן? עכשיו, כל מילה תופסת למעשה 4 בייט, נכון? זה word. עכשיו, aligned, הנה, אני אצייר, זה word וזה עוד word. זה עוד 4 בתים. עכשיו, aligned זה אומר שהמילה חייבת להתחיל בכתובת שמתחלקת ב-4. אני יכול בעצם לקרוא מילה מכאן, ואני לא יכול לקרוא מילה מכאן. בסדר? זה נקרא alignment. בעצם אני רוצה כתובת שמתחלקת ב-4, למה? כי בעצם הזיכרון הזה הוא מאורגן בצורה כזאת שיש לי פה בס ברוחב של 32 ביט. ואז אם אני קורא aligned, אני עושה את זה בטרנזקציה אחת על הבס. כי ככה הזיכרון מאורגן. אם אני רוצה לקרוא unaligned, אני צריך לקרוא קודם כל את החלק הזה, ואחרי זה את החלק הזה. אז זה שתי טרנזקציות על הבס. בסדר? ובזיכרון אמיתי זה יכול להיות הרבה יותר יקר. אז לכן אנחנו נעדיף שהכל יהיה aligned. וזה נכון לגבי כל מכונה, כן? לא, כמעט בלי יוצא מן הכלל. במיוחד אם אנחנו עובדים עם מכונות, עם מעבדים מה שנקרא מעבדי סימדי, מעבדים וקטוריים שקוראים נגיד 256 או 512 ביט ישר לתוך הרגיסטרים, ואז מתייחסים למילה כזאת רחבה כאל וקטור עם נגיד, לא יודע, 16 או 32 ביט, אלמנטים נגיד ברוחב של 8 ביט. ושם קריאות unaligned הן מאוד מאוד יקרות, בגלל שהבאס הרחב הזה לא מנוצל כמו שצריך. בסדר, כן, עוד שאלות? שוב, כרגע אני לא רוצה לדבר על exceptions, נדבר על exceptions בהמשך, ואז נראה בעצם איזה סוגים של שגיאות יכולות, ואנחנו יכולים לקבל. לגבי alignment של הזיכרון, זה די up to the implementation, כן? כי אנחנו יכולים פשוט להגיד שאנחנו לא רוצים לעשות חומרה יותר מסובכת שעושה קריאות unaligned, ואז לזרוק exception. פשוט לא לאפשר את זה ברמה של החומרה. או לעשות חומרה טיפה יותר מסובכת, זיכרון יותר מסובך, ואז לאפשר קריאות unaligned על חשבון latency. אז כרגע בוא נשאיר את זה vague. זה בעצם, זה לא חלק מההגדרה של ה-instruction set. טוב, בואו נחזור לענייננו, אז אנחנו רוצים לממש את פקודת הזיכרון. פקודת זיכרון נראית כמו, למעשה כמו פקודת add, נכון? אנחנו
לוקחים RS מהרגיסטר, נכון? עכשיו בעצם בפקודת לוד אנחנו זוכרים שבמיפס או שאנחנו משתמשים בזיכרון או שאנחנו משתמשים ב-LU, אנחנו אף פעם לא משתמשים בשניהם, נכון? אז אין לנו מצב שבו אנחנו רוצים גם להשתמש בזיכרון וגם ב-LU, לכן ה-LU שלנו פנוי ואנחנו נשתמש בו בשביל לחשב כתובת, נכון? כי החישוב הזה דורש פעולת add של 32 ביט, נכון? אז למעשה אנחנו ניקח את כניסת RS, נקרא אותה מ-register file, ניקח כניסת immediate, נכון? זה כניסת immediate, נעשה לו sign extension ל-32 ביט. את המוקס הזה אנחנו נתכנן ככה שהוא ייקח את הכניסה השנייה של ה-LU מ-immediate, כי אנחנו בפקודת I, נכון? אז זה הגיוני. ובעצם נתכנן את ה-LU כדי שהפעולה שתתבצע פה תהיה פעולת add signed. בסדר? כי זה מה שאנחנו רוצים לעשות פה. ופה אנחנו נקבל כתובת, נכון? והכתובת הזאת תיכנס מיד לכניסת הכתובת של פורט הקריאה, למעשה זה פורט משותף, קריאה כתיבה של הזיכרון, של זיכרון הדאטה. עכשיו אנחנו ניתן פקודה לזיכרון לבצע קריאה, זה בעצם, אנחנו עושים את זה על ידי כניסת memread, ויציאת דאטה תכיל את התוכן של הזיכרון בכתובת שחישבנו. בסדר? את הכניסה הזאת אנחנו מחזירים אחורה. עכשיו שימו לב, לפני זה בעצם במנגנון של ה-write-back, של כתיבת התוצאה ל-register file, מאיפה התוצאה הלכה לכניסת הדאטה של פורט הכתיבה של ה-register file? תמיד הלכה מה-LU, נכון? אבל עכשיו מה ה-LU מוציא לנו? הוא מוציא לנו כתובת, אז אנחנו לא רוצים לכתוב את הכתובת. נכון? אנחנו רוצים לכתוב את הדאטה בכתובת, ולא את הכתובת, נכון? אנחנו רוצים לעשות indirection, אנחנו רוצים לכתוב את הדאטה שהכתובת מצביעה עליו, ולא את הכתובת. אז לכן אני שם פה מוקס, ואני רוצה לבחור, אני פעם רוצה כניסת, פעם אני רוצה לכתוב תוצאה של ה-LU, נכון? כדי לתמוך במה שעשינו עד עכשיו, ועכשיו בסיטואציה הספציפית הזאת, אני רוצה בעצם את התוצאה של הזיכרון. אז לכן יש פה מוקס עם שתי כניסות, קו בקרה שיוצא מהבקר, נכון? הבקר מסתכל כל פעם כשהוא רואה שיש לי פקודת load word, הוא רוצה לקחת את התוצאה מהזיכרון. אם יש לי פעולה אחרת, אז אני רוצה לקחת תוצאה מה-LU. בסדר? אז זה בעצם, אז זה המוקס הזה. אנחנו נבחר אותו במצב 0, כניסה מהזיכרון. וזה מה שייכנס לתוך הרג'יסטר פייל. לאן אנחנו כותבים? טוב, זה פשוט, נכון? אנחנו כותבים למה ש-RT מצביע עליו, נכון? אז אנחנו את המוקס הזה נעביר למצב 0, כמו בכל פקודת I, בסדר? ואנחנו כותבים לתוכן, בעצם לכתובת שמוצבעת על ידי רגיסטר RT. כן. אז בעצם השאלה עוד פעם הייתה שאלה לגבי alignment, כן, נכון שאנחנו רוצים לקרוא מכתובות שמתחלקות בארבע, כרגע איך שזה כתוב כאן, אני לא באמת דורש את זה, כי RS יכול להכיל כל מספר, ה-immediate יכול להכיל כל מספר, אני יכול לקרוא גם מכתובת שהיא unaligned, מכתובת שהיא לא מתחלקת בארבע, אז בעצם אין לי דרך למנוע את זה, מה שאני יכול פשוט לעשות, זה שהחומרה ברגע שהיא רואה כתובת שהיא לא מתחלקת בארבע, זורקת exception. אני אומר, אני לא רוצה לעשות זיכרון מסובך שיודע לעשות קריאת unaligned, כי קריאת unaligned רוצה שני סייקלים לזיכרון, נכון? אני צריך לקרוא פעם חלק של מספר, פעם עוד חלק, לחבר אותם ביחד, להחזיר תוצאה. אז אני פשוט, אני אומר לך, תכתוב שם מה שאתה רוצה, רק תדע לך שאם אתה תכתוב פה מספר שלא מתחלק בארבע, תקבל exception. בסדר, זה בחירה שמאוד טיפוסית למעבדי ריסק. החומרה לא, בעצם, זה בעיה שלך. כמו שאתה מנסה לגשת לזיכרון שהוא לא שלך, תקבל exception, נכון, של מערכת ההפעלה, תקבל segmentation fault. אז בעצם אתה צריך להיות אדם מבוגר בשביל לדעת מה אתה עושה. זה קורה רק בפקודות branch. בסדר, עכשיו, שוב, אני כרגע מתאר instruction set של MIPS שאין לנו בו load byte.
אז הייתי יכול פשוט ברמה של ה-ISA להגיד, אנחנו טוענים רק aligned, ולכן אנחנו היינו יכולים להרוויח עוד פי ארבע כתובות מה-immediate, אבל לא עשו את זה במיפס, כי יש להם באינסטרקשן סט המלא גם פקודות לעוד בית. בסדר? אז לכן גם התבלבלתי. בסדר? אבל בפקודת ברנץ' אנחנו נראה sign extension ו-shift left בשתיים. עוד שאלות? כן. שוב, אין בעיה, זה רק מגבלה, זה רק עניין של יעילות. אם אני, בעצם איך אני מארגן את הזיכרון? בואו אני אנסה לצייר את זה עוד פעם. איך מאורגן זיכרון? אני בדרך כלל לארגן זיכרון, זיכרונות בדרך כלל עושים עם שמונה, בעצם ברוחב של שמונה. אז אני ארגן זיכרון בארבעה בנקים, כל רוחב פה זה שמונה ביט, בסדר? ואני אחבר פה בס אחד רחב, זה בס ברוחב של 32 ביט, וכשאני מצביע עם כתובת, אני למעשה קורא בו זמנית, מארבע מילים, מארבעת הבנקים. זה קורה רק אם הכתובת הזאת מתחלקת בארבע, אם הכתובת לא מתחלקת בארבע, אז אני אצטרך לקרוא מפה, ואני אנצל רק את החצי של הבס, ואחרי זה אני אצטרך לקרוא מפה, נכון? אז אני אצטרך שני סייקלים של קריאה, נכון? ומנגנון יותר מסובך בחומרה שיודע, אומר למכונה, תמתיני שני סייקלים עד שאני מחזיר לך תוצאה, יודע בעצם להדביק את החלקים של המספר הזה ולשים אותם על בס היציאה של הזיכרון. אז אנחנו יכולים להגיד, אנחנו באמת נתמוך במצבים האלה, או שאנחנו אומרים בצורה גורפת, לא רוצים קריאות unaligned. ואז זה גם יותר יעיל וגם חומרה יותר פשוטה. בסדר? אז במעבדים כמו מעבדי ריסק, מאוד אוהבים את הבחירה השנייה, פשוט לא מאפשרים דברים שהיו מסבכים לנו את החומרה. אז אתה הקומפיילר או אתה המתכנת, תדאג לא לכתוב שם מספרים שלא מתחלקים בארבע. בסדר? עוד שאלות? בואו נסתכל על store word. עכשיו store word זה גם כן פקודה מסוג I, ובעצם כדי לשמור את הסינטקס של load word, אז גם כן כותבים אותה עם RT ו-RS, רק עכשיו RT זה הסורס, משם בעצם מה עושה store word? היא לוקחת תוכן של רגיסטר, במקרה הזה RT, וכותבת אותו לכאן. בסדר? עכשיו זה בעצם זה סיבוך, זה קצת סיבוך מבחינת החומרה, אבל זה בעצם זה יותר נוח, כי אנחנו כותבים load ו-store בדיוק באותו פורמט. בסדר? אז אנחנו לא מנצלים את RS, זה פעם ראשונה למעשה שאנחנו לא מנצלים את RS. יש לנו פה את RS בכניסת הכתובת, נכון? ואנחנו נתעלם מהתוצאה הזאת. סליחה, לא... אנחנו לא נתעלם את הוצאה הזאת, אנחנו נשתמש בו, פה יש לנו RS, אנחנו נשתמש בו לחשוב של הכתובת, אבל הדאטה עצמו יגיע מ-RT, נכון? אז RT הולך לכניסת הכתובת של הפורט השני, נכון? הרגיסטר שכתוב פה זה בעצם זה RT, נכון? אנחנו בפקודות immediate, אנחנו התעלמנו מ- רג 2, נכון? תמיד. אנחנו לא ניצלנו אותו, כי בעצם תמיד היה לנו RS שהשתמשנו בו כאופרנד ראשון של ה-ALU, ו-RT שאנחנו לא השתמשנו בו, בעצם השתמשנו בו בתור רגיסטר יעד, אבל לא השתמשנו בו ככניסה שנייה ל-ALU, אנחנו לקחנו את הכניסה השנייה של ה-ALU מה-immediate. אז עכשיו RT משמש אותנו לא כרגיסטר יעד, אלא כניסת דאטה של הזיכרון, נכון? כי הוא מכיל את מה שאנחנו צריכים לכתוב לזיכרון. אז אנחנו מעבירים אותו לכניסת דאטה, בעצם אנחנו צריכים את הקו הנוסף הזה, זה קו ברוחב 32 ביט, בסדר? עכשיו, החלק של ה-LU עושה אותו דבר מה שעשינו בפקודת load word, נכון? יש לנו כניסת RS ל-LU, יש לנו sign extended immediate, שאנחנו פה עם המוקס הזה, אנחנו בוחרים כמובן, כניסה מספר 1, אז ה-LU מקבל באופרנד ראשון את RS, באופרנד שני מקבל sign extended immediate, פה הוא מחשב, בעצם הוא מחשב כתובת, אני נותן לו
LU op של של add, add signed. אז הכתובת הזאת, בעצם בדיוק כמו ב-load word, הכתובת הזאת הולכת לפורט הקריאה של הזיכרון, בסדר? והדאטה מגיע מ-RT, מגיע מכאן, מהרגיסטר השני. עכשיו אנחנו נותנים לזיכרון write enable, כי אחרת לא יכתב כלום, אז בעצם בקר, ברגע שהוא מזהה פקודת store word, למעשה זאת הפקודה היחידה שגורמת ל-write enable של הזיכרון לעלות, ואז הזיכרון כותב את התוצאה לכתובת שחישבנו. בסדר? האם יש איזשהו write-back לרגיסטרים? אין write-back לרגיסטרים. אז בעצם כל החלק הזה מבוטל, register write שווה לאפס. נכון? אנחנו לא כותבים שום דבר לרגיסטרים. למעשה זאת הפקודה הראשונה שאנחנו פגשנו עד עכשיו, שלא כותבת כלום לרגיסטרים, כי התוצאה הולכת לזיכרון. בסדר? וזה, כן, זה כמובן מאופשר. זה שווה לאחד. בסדר? שאלות? אז זה היה store word. עכשיו שימו לב שבכל הפקודות שאנחנו ראינו עד עכשיו, כל המנגנון הזה הוא טריוויאלי, נכון? אנחנו פשוט רצים עם auto-increment על זיכרון הפקודות. בואו נסתכל על פקודת branch, שזאת פקודה שהיא כן, יש לה אפקט על PC, נכון? אז אתם כבר יכולים לראות שיש פה קצת סיבוך באזור של auto-increment. אז מה עושה פקודת branch? למעשה בסאבסט של ה-ISA של MIPS, אנחנו רק נסתכל על פקודת BEQ. זה בעצם, זה branch on equal. יש למיפס כל מיני תנאים נוספים שאנחנו יכולים להשוות, אבל אנחנו לא נתעניין בהם. למעשה עם BEQ אפשר לעשות הכל. אולי קצת פחות נוח, אבל אפשר לעשות באמת הכל עם פקודות branch כאלה. זה למשל מאוד נוח בלולאות, נכון? אנחנו מתחילים איזושהי לולאה, אנחנו נתחיל אותה למעשה מהסוף, נעשה down to עד שאנחנו מגיעים לאפס, ואז אנחנו קופצים ליציאה מהלולאה. בסדר? אז מה שbranch on equal עושה, הוא מקבל שני רגיסטרים, זה פקודה מסוג I, היא מקודדת כ-I. הפקודה מקבלת שני רגיסטרים, RT ו-RS, היא משווה ביניהם, ובעצם איך אני מבצע השוואה, אני פשוט מדיר אחד מהשני, ואם התוצאה שווה לאפס, אז אני עושה branch. עכשיו, מה זה אומר branch? branch במיפס תמיד, קודם כל, דבר ראשון שאני עושה, כשקראתי פקודה, אני קידמתי את PC ב-4. בסדר? אז זה לא, בעצם זה לא מתבטל גם בפקודות branch, גם בפקודות job. אחרי זה, אם התנאי יתקיים, אני אוסיף עוד 4 כפול immediate, ופה בעצם אני יודע שאין לי פקודות unaligned, אין לי פקודות בכתובות שהן לא מתחלקות ב-4. וזה בעצם, וזה לגמרי חד משמעי במיפס. גם כשהלואדר טוען את התוכנית שלי לזיכרון הפקודות, הוא תמיד יעשה את זה עם alignment. אז פה אני באמת יכול לנצל את טווח הקפיצה, כי האימידיאט הזה, זה signed immediate, אני יכול לקפוץ קדימה או אחורה בזיכרון הפקודות, אז אני יכול פשוט להכפיל אותו ב-4 בתוך החומרה, וככה אני מרוויח עוד כתובות. בסדר, עוד בעצם טווח שהוא פי 4 יותר גדול. אז פה אני בעצם עושה sign extension של immediate כפול 4, בסדר? שזה בעצם ה-shift left ב-2, שמצויר פה, תכף נראה איך הוא מופיע בחומרה, וזה יהיה ה-PC החדש. בסדר, לפקודה אין אפקט על הרגיסטרים, אין אפקט על הזיכרון. בסדר, אני לא כותב שום דבר חזרה, אני לא כותב שום דבר לזיכרון. בסדר? שאלות? אז למעשה memory write 0, גם memory read 0, reg write 0, נכון? אין לה שום אפקט על הזיכרון. בעצם האפקט היחיד זה על הרגיסטר הזה, נכון? על ה-PC. אז זאת פקודה מסוג I. למה אני משתמש ב-LU? לצורך ההשוואה, נכון? אז ב-LU אני נותן פקודת subtract, בסדר? פקודת subtract ל-RS ול-RT. אני לוקח את RS, זה RS שלי. אני לוקח את RT, זה RS וזה RT, אני קורא הפעם, כן, למרות שזאת פקודת immediate, אני כן משתמש ב-RT לאופרנד
שני של ה-LU, אז לכן אני בוחר פה כניסה מספר 0, במוקס הזה. בסדר? עכשיו, התוצאה של ההשוואה זה RS מינוס RT. בסדר? אז למעשה אני לא משתמש בתוצאה של ה-GPU, מה שכן, בתוצאה של ה-LU, ב-LU יש עוד קומפרטור קטן ביציאה, שמשווה את התוצאה לאפס. אם כל הביטים של התוצאה שווים לאפס, אז יש לו רגל אחת שנקראת 0, הרגל הזאת עולה ל-1, כשכל הביטים של התוצאה שווים לאפס. אז בעצם, למעשה אני עשיתי את ההחסרה הזאת, רק כדי לקבל את הפלאג הזה של 0, כי בעצם איתו אני הולך לבצע את הברנץ', נכון? הוא בעצם זה שמתנה לי את הקפיצה, נכון? הוא מתנה לי את העדכון של ה-PC. אז אתם רואים, אני לקחתי RSRT, החסרתי, פה עכשיו יש לי, זה בעצם שווה ל-1 אם אני צריך לבצע את העדכון של ה-PC, ושווה ל-0 אם אני צריך פשוט לעשות אוטו-אינקרמנט רגיל. עכשיו שימו לב, פה קרה אוטו-אינקרמנט רגיל, נכון? אני לוקח את הערך הנוכחי של ה-PC, מוסיף אליו 4, זה אוטו-אינקרמנטד PC, נכון? מה שבעצם מופיע פה, זה PC פלוס 4, נכון? עכשיו אני מוסיף פה עוד מנגנון, בסדר? בעצם מה שמצויר פה. אני לוקח את ה-immediate, עושה לו sign extension ל-32-bit, עכשיו פה יש ל-32-bit, אני מעביר אותו דרך shift left ב-2, מה זה shift left ב-2? זה אומר שאני פשוט ממלא שני אפסים מצד ימין, נכון? וביט הסימן כמובן זז שמאלה, ואני מאבד את שני הביטים הגבוהים, שבכל מקרה אני בעצמי יצרתי אותם, כי עשיתי sign extension של 16-bit. אז פה יש לי עכשיו immediate כפול 4, נכון? זה immediate כפול 4. אני לוקח אותו לכאן, פה אני, במימוש הזה אני לא משתמש ב-ALU בשביל לעשות את החישוב הזה של ה-PC החדש, למה? לא, זה לא לוקח הרבה זמן, אבל הסיבה היא הרבה יותר פשוטה, ה-ALU תפוס. ה-ALU תפוס בשביל ההשוואה, נכון? אז אני צריך לשים עוד אדר נפרד, בשביל לחשב את ה-PC החדש. אז יש לי פה אדר מלא של 32-ביט, אני מכניס אליו 4 כפול אימידיאט, sign extended ל-32-ביט, זה 32-ביט, כן? פה יש לי את האדר הזה, אני לוקח את ה-auto-incremented PC, מוסיף אליו 4 פעמים אימידיאט, וזאת התוצאה. זה בעצם, זה היעד של הקפיצה. זה branch target. בסדר? וזה סתם auto-incremented PC, זה PC פלוס 4. נכון? אז אני שמתי פה מוקס, למעשה אני חישבתי כבר כתובת של היעד, אני עוד לא יודע אם הברנץ' נלקח או לא נלקח, נכון? לא יודע אם התנאי יתקיים או לא יתקיים, אבל כבר חישבתי כתובת של היעד, ויש לי כתובת יעד אלטרנטיבי, כן? יש למעשה שתי אפשרויות, ברנץ' יכול להילקח, ואז אני רוצה לקפוץ לכתובת הזאת של ברנץ' טארגט, והברנץ' יכול לא להתקיים, ואז אני פשוט קופץ ל-PC פלוס 4, נכון? פשוט ממשיך להתקדם לפקודה הבאה. מי שולט על המוקס הזה? מי ששולט על המוקס הזה יש לו כניסת בקרה, ובעצם הכניסה הזאת, לכניסה הזאת אני צריך לקרוא 1, ולכניסה הזאת אני צריך לקרוא 0. הכניסה הזאת בעצם ניזונה משער end, שמקבל את הפלאג של ה-LU, כלומר, הפלאג של ה-LU שווה ל-1 אם התנאי יתקיים, נכון? אם ההשוואה נתנה לי 0. ויש לי פה עוד כניסה מהבקר, שנקראת branch. למעשה, רק בפקודה מסוג branch אני רוצה לעשות את ההשוואה הזאת, נכון? אחרת אני יכול עם פקודה אריתמטית שהתוצאה שלה נתנה לי 0, פתאום לקפוץ לאיזשהו מקום, נכון? אני לא רוצה שזה יקרה. אז לכן הבקר נותן פה 1, רק אם הוא פוגש באופקוד של פקודת BQ, ויש פה end, זה שער end עם הזירו של ה-LU, כלומר רק אם אני נמצא בפקודת BQ, ורק אם התנאי יתקיים, אז אני לוקח את הברנץ' טארגט וכותב אותו חזרה ל-PC. בסדר? אחרת אני פשוט ממשיך באוטו-אינקרמנט. בסדר? שאלות? כן.
אז השאלה הייתה לגבי ברנץ' מסוגים אחרים, כמו greater than, או בעצם משוויון חריף, או less than, ב-LU יש עוד יחידות נוספות שיודעות לעשות את ההשוואות האלה, ויש להם פלאגים נוספים. למעשה זה אותו פלאג, אותו קו של זירו, רק הוא, לא, הוא בא מ, לא מקומפרטור של התוצאה לאפס, אלא מאיזושהי פקודה אחרת שה-LU יבצע, ואני פשוט נותן ב-LU op, פקודה אחרת, לא סתם פקודה של, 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 של סאבטרקט. בסדר, במקום סאבטרקט יש לי למשל יחידה שיודעת לעשות less than, שזה סאבטרקט ועוד משהו. בסדר? כן. לא, אין, למה דאטה ממורי? לא, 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 זה סתם, זה, בעצם התוצאה פה זה RS מינוס RT, היא לא הולכת לכלום. הזיכרון, הזיכרון את רואה, גם read וגם write מבוטלים, הזיכרון נח, לא, לא, הוא לא עושה כלום. פשוט התוצאה של ה-LU למעשה נזרקת לפח, מה שאני רוצה מה-LU זה רק הפלאג של הזירו. בסדר? כן, שאלה? מה? רג 2, כן, כן, בעצם מה שאני ציירתי פה, כניסה מספר 0, כן, זה RT כמובן, זה RT, כניסה מספר 0 של מוקס, זה אומר בעצם ש-RT עובר ל-LU. בסדר? עוד שאלות? טוב, בואו נעשה הפסקה ואנחנו נמשיך, בסדר? טוב חברים, בואו נמשיך. הייתה פה איזושהי הערה או הייתה שאלה לגבי, לגבי למה אנחנו צריכים אימידיאט בפקודות לוד או בפקודות סטור, לא, לא, לא משנה, למעשה בפקודות זיכרון. למה אנחנו צריכים אימידיאט? אתם זוכרים שאנחנו תמיד מחשבים כ-RS פלוס אימידיאט. כן, כמובן זה sign extended אימידיאט. בעצם למה אנחנו צריכים אימידיאט בפקודות זיכרון? אז תחשבו שיש לכם קוד כזה ב-C נגיד, שמסתכל על A, A זה base address, נגיד אני מקדם אותו בתוך לולה, ואני רוצה לעשות פעולה כזאת למשל. אני מסתכל על ה... או אם אתם רוצים משהו יותר כללי, נגיד אני מסתכל על AK פלוס AK ועוד אחד. בסדר? אז ה-A פלוס K זה, זה, זה הפוינטר שאיתו אני מצביע עכשיו על ה... על האלמנט הנוכחי ב-Array, אבל אני רוצה לעשות גם משהו על אלמנט עוקב, או סתם דוגמה, אני רוצה לחשב נגזרת, כן, זה פעולות, פעולות נורא, נורא צפויות, כן, אני רוצה לקחת, בואו במקום, במקום פלוס, אני אכתוב פה מינוס, כן? אני אכתוב פה מינוס, איך אני מחשב נגזרת, הפרש סופי, אני מסתכל על הפרש בין שני אלמנטים עוקבים במערך, נכון, בווקטור. אז לפעולות, אני, בעצם אני תמיד יודע שאני אסתכל על, על האלמנט הנוכחי והאלמנט הבא. אז הפלוס אחד הזה, זה לא איזשהו משתנה, נכון? זה קבוע. אני לא רוצה לשמור אותו בזיכרון, חבל לי לשמור אותו בזיכרון, נכון? אז אני יכול לקודד אותו כאימידיאט בפקודה. ובדיוק בשביל זה יש לי אימידיאט, יש לי מקום פנוי בקידוד של הפקודה, אז בואו נשתמש בזה כאימידיאט. אני כמובן יכול גם ככה לקודד מינוס אחד. או כל אופסט אחר שנכנס לרוחב המילה. בסדר, אז זה בעצם, זה שימוש מאוד נפוץ. מאוד נפוץ להשתמש באימידיאט בגישה לזיכרון, וזה חוסך לנו עוד סייקל של חישוב יותר מסובך של הכתובת. בסדר, אז סיימנו עם הברנץ', בסדר? בואו עכשיו נראה, נסתכל על הדאטה פאס של פקודת אד. בואו פשוט נעקוב אחרי כל מה ש... קרה לנו בתוך המכונה. אז עכשיו אני מצייר את כל המכונה עם כל הרכיבים שהיו לנו, ופשוט נעבור עוד פעם על סוגים שונים של פקודות שראינו, ונראה איך הן מתבטאות בדאטה פאס. אז קודם כל פקודת אד. יש לי דאטה פאס של ה-PC, אוטו אינקרמנט רגיל, נכון? זה בעצם, זה הדאטה פאס של ה-PC. אני מפיק כתובת של זיכרון פקודות מה-PC, עושה לו אינקרמנט ב-4, במוקס הזה אני... בוחר כניסה של האוטו אינקרמנט, נכון? וחוזר חזרה, כותב אוטו אינקרמנטד PC בקלוק הבא לרגיסטר PC. פקודה מסוג R, נכון? אז יש לי RS, RT ו-RD, נכון? שלוש שדות של רגיסטרים. RS ו-RT זה source, שני אופרנדים של LU,
RD זה היעד, שלשם אני כותב את התוצאה. המוקס הזה בוחר כניסה מספר 1, נכון? אז בעצם אני רוצה לכתוב תוצאה ל-RD. המוקס הזה מחובר לכתובת של ה-Right Port, שני השדות האלה מחוברים לכניסות כתובת של Read Port מספר 1 ו-2. תוצאות של Read Port 1 ו-2 הולכות לשתי יציאות דאטה של הרג'יסטר פייל. היציאה הראשונה תמיד מחוברת ל-LU, unconditionally. התוצאה השנייה עוברת דרך המוקס הזה שעכשיו בוחר כניסה מספר 0. בסדר? ה-ALU מחשב תוצאה, ה-ALU מחשב תוצאה, התוצאה שלו הולכת חזרה ל-write-back לרגיסטר. המוקס הזה בוחר כניסה מספר 1. בסדר? כי אני רוצה לכתוב מה-ALU ולא מהזיכרון. והתוצאה הולכת לכניסת דאטה של ה-write port, של ה-register file, ואני נותן write enable ל-register file, מתבצעת כתיבה. בסדר? אז בעצם אנחנו עברנו, שימו לב, אנחנו עברנו, מוקסים מבחינתי אין להם latency, נכון? אז יש לי פה latency ליחידה הזאת אולי, יש לי בטוח latency ליחידה הזאת, יש לי latency ל-register file, יש לי latency ל-LU, נכון? בסדר? אז למעשה, זה מתבצע במקביל עם הקריאה מה-register file ומה-LU, לכן זה לא על ה-critical path, נכון? בעצם כשאני צריך להסתכל על latency כוללת, למעשה יש לי latency, בואו נקרא ל-latency של כל היחידות האלה T, אז אני פוגש T כאן, אני פוגש T כאן, ואני פוגש T כאן, נכון? אז בעצם המסלול הכי ארוך שאני, בעצם הוא קובע לי את מחזור השעון, נכון? את התדר שבו אני יכול לעבוד. אז אני פגשתי כרגע latency של 3T, נכון? אין מה? מה זה חיבור 4? פה? טוב, בעצם כל המסלול הזה הוא לא רלוונטי לפקודת עד, כי בעצם הוא רלוונטי רק לפקודת ברנץ'. זה לא עדר, זה מוקס. זה מוקס, מבחינתי מוקס זה חוט, כן, אז הוא לא, בעצם ה-latency שלו זניחה. זה לא באמת נכון, אבל כמעט נכון. בסדר? אז אני פגשתי latency של 3T. זה לא worst case. בואו נסתכל על פקודת add-i. אז בפקודת add-i, הצד של ה-PC גם כן טריוויאלי, כמו שהיה לנו מקודם, auto-increment, נכון? אני פוגש latency T. כשאני קורא מזיכרון פקודות, יש לי פה פקודה, אני לוקח את RS תמיד לכניסה, בעצם לכניסת כתובת של ה-read port הראשון, התוצאה הולכת ל-data out ראשון של ה-register file, נכנס ל-LU. RT, עכשיו עובר דרך המוקס הזה, אני בוחר את RT בתור כתובת יעד, ו... הארגומנט השני של ה-ALU נלקח מסיין אקסטנדד אימדיאט, אז המוקס הזה עובר למצב אחד, וזה הולך ל-ALU, ALU מבצע את הפקודה, במקרה של add-i, זה בעצם ה-ALU op מספר 2, והתוצאה עוד פעם הולכת למוקס הזה, שממנו אני בוחר כמובן כניסת ה-ALU, תוצאה נשמרת ברג'יסטר פייל. אז פה אני גם כן פגשתי T, T ו-T, נכון? אז פגשתי 3T, נכון? latency של 3T. בואו נסתכל על load word. החלק של ה-PC רגיל, נכון? ב-load word זה פקודה מסוג I, RS הולך בעצם לכניסת כתובת של ה-read port הראשון, זה תוצאה של RS, נכון? נכנס ל-LU, הארגומנט השני של ה-LU עובר דרך המוקס הזה, ואני לוקח אותו מסיין אקסטנדד אימדיאט, התוצאה של ה-LU זה כתובת לזיכרון, נכון? לזיכרון דאטה. אני נותן read enable לזיכרון, והתוצאה נכנסת למוקס הזה, שממנו אני בוחר עכשיו מצב 0, ובעצם ולכן התוצאה עוברת לכאן, ונכנסת לכניסת דאטה של הרג'יסטר פייל, אני נותן לו write enable,
והתוצאה נשמרת. בסדר? אז איזה latency אני פגשתי? איזה latency פגשתי? פגשתי פה T, פגשתי פה T, פגשתי פה T, פגשתי פה T, נכון? עכשיו אני בעצם עוד מתעלם מהצורך לעשות כתיבה, נכון? אז אני פגשתי T בקריאה, פגשתי T בכתיבה, נכון? בסדר, אז תכף אנחנו ננתח את ה-worst case. כן. sign extension, בעצם למה מבחינתי אין לו latency, sign extension זה סתם חוט, סתם אוסף של חוטים, נכון? מה זה sign extension? גם בוררים זה סתם חוטים, נכון שיש שם איזושהי לוגיקה שהיא שולטת עליהם, ALU זה, יש שם בפנים איזושהי יחידה שעושה חישוב אמיתי, להוסיף מספרים לוקח זמן, לברור איזה כניסה להעביר לא לוקח זמן. אני קצת משקר, כי עדיין לדברים האלה, כן, לחוטים, בעצם לחוטים ארוכים יש קיבול, כן, אז להעביר אותם ממצב למצב לוקח זמן. אני מניח שזה נכון כמעט בעצם כל מימוש של מערכות ספרתיות כאלה, שהלייטנסי של מוקס היא לא יודע, שני סדרי גודל יותר נמוכה מלייטנסי של ALU, של אדר. אז לכן אני מתעלם ממנה. נכון שאם אני רוצה לעשות חישוב טיימינג מדויק, אני לא יכול להתעלם מלייטנסי של מוקס. בסדר? אבל היא זניחה. בסדר, אז שוב, את הרגיסטר פייל אנחנו פוגשים גם בקריאה של הרגיסטרים, גם בכתיבה של הרגיסטרים. אז תכף אנחנו נראה את זה. בואו נסתכל על ה-store word. ה-PC עדיין מתעדכן בצורה פשוטה, נכון? ה-ALU פועל בדיוק כמו שהוא פעל מקודם. אני לוקח את RS, אני לוקח את ה-Sign Extended Immediate, נכון? אני מכניס אותם ל-ALU. התוצאה היא כתובת בדאטה memory. הדאטה עכשיו נלקח מ-RT. בסדר, זה הדאטה, הוא נלקח מ-RT. נכנס לכתובת דאטה, אני עושה memwrite, עושה enable ל-memwrite, ואין לי אפקט על הרגיסטרים. אז בעצם מהזיכרון לא נפלט כלום. ה-write enable של רגיסטר מחובה. בסדר, אז מה פגשתי פה? בעצם פגשתי פה T, פגשתי פה T, פגשתי פה T ופגשתי פה T. ואין לי write back. נכון? אז בעצם מה אתם אומרים? מה היה הכי, ארוך, איזה פקודה הכי ארוכה הייתה לנו עד עכשיו, ממה שראינו? load word, נכון? כי אנחנו, היה לנו latency של קריאת פקודה, latency של קריאה מ-register file, latency של חישוב כתובת, latency של זיכרון data, latency של כתיבה, נכון? 5T בסך הכל. אז זה באמת יהיה המסלול הכי ארוך. עכשיו, ב-BQ, בואו נסתכל מה יש ב-BQ. קודם כל ב-BQ יש לנו עכשיו את כל המנגנון הזה. בסדר, את כל המנגנון הזה. יש לי, בעצם את הכתובת פה אני יכול לחשב בזמן שה-ALU מבצע את ההשוואה. אז זה יכול לרוץ במקביל, נכון? אז נגיד אני משלם פה ב-T ופה ב-T, אז כל המסלול הזה של ה-write-back של ה-PC, הוא לוקח לי שני T. עכשיו פה כבר ב... שליפה של הפקודה אני משלם T, בשליפה של הרגיסטרים אני משלם T, יש לי RS ו-RT, אני עושה כאילו פעולת החסרה, אז לכן אני בעצם לוקח, למרות שזה פקודת אימידיאט, אני לא משתמש ב-Sign Extended Immediate ל-ALU, אני משתמש בו רק ל-Target, Target Address, ALU מבצע את החישוב, זה לוקח T, לא משתמש בזיכרון דאטה, מה שאני בעצם רוצה מה-ALU זה רק הפלאג הזה של 0, שהוא נכנס לגייט הזה, נכון? ואיתו אני מחליט האם אני לוקח PC מהכתובת המעודכנת או מהכתובת הרגילה של האוטו-אינקרמנט, שאותה אני כבר חישבתי, נכון? בעצם לפה אני אגיע, להחלטה הזאת אני אגיע אחרי שלושה T, נכון? הכתובת הזאת כבר מחושבת אחרי שני T. אז בעצם הכתובות ממתינות בכניסה למוקס, עכשיו הגיע לי הגייט הזה, הגיע לסיגנל של ה... של בעצם של ששולט על הבורר, האם לעדכן PC מכתובת הטארגט או לעדכן אותה עם סתם PC פלוס 4. בסדר? אז למעשה המסלול הכי ארוך הוא עדיין לא בלוגיקה הזאת שהקפתי פה בעיגול, אלא המעבר דרך ה-register file וה-ALU. בסדר? והוא לוקח שלושה T. ואין אפקט על ה-register file, נכון? יש אפקט רק על ה-PC.
אין, מבחינתי, אין זה משהו זניח, כן, כמובן שהוא לוקח משהו, אבל בהשוואה ל-ALU, שזה לוגיקה מסובכת, או בהשוואה לזיכרונות, זה latency זניח. שוב, אם אתה, כשאתה מסנטז את הדבר הזה, ובעצם, ואתה, ומזה אתה גוזר את הטיימינג של השעון, כמובן שתהיה השפעה של, של האנד על ה-latency, אבל תהיה השפעה, נגיד, לא יודע, של אחוז אחד. זניח. בסדר? כן. לא, T זה רק ליחידות שעושות פעולות כבדות. מה זה, בעצם, מה זה sign extension? זה בסך הכל לקחת, כן, בוא נצייר, מה זה sign extension, כן? יש לך פה קווים של 16 ביט, נגיד זה ביט מספר 0 עד ביט מספר 15, ואת זה אתה משכפל עוד 16 פעם. זה נקרא sign extension. תסכים איתי שזה, זה לא באמת latency. נכון שהלחות הזה, בגלל שהוא יהיה ארוך, אתה, ייקח לך איזשהו זמן פרופגציה לסיגנל, אבל בהשוואה למה שקורה בלוגיקה אמיתית שעושה משהו, זה זניח. אותו דבר גם לגבי שיפט, מה זה שיפט לפט? כן, שיפט לפט זה בעצם, הנה, נכנס לך דאטה, אתה מחבר אותו ככה, ופה מייצר 0 ו-0. כן, בסדר, ככה. וזה הולך לאיבוד. ככה. בסדר, זה שיפט לפט. אז גם, גם לזה אין latency. כן. רגע, רגע, שנייה, שנייה. קודם כל אין פה ALU, יש פה רק, רק אדרים. האדרים האלה בעצם הם לוקחים את הערך הנוכחי של ה-PC, מוסיפים אליו 4, מוסיפים אליו תוצאה של ה-Sign Extended Immediate, ש... נכון, שבעצם יש לי אותה רק אחרי, רק כעבור T, נכון? אז זה בעצם זה T ועוד T, אז הכתובת הזאת מחושבת כעבור כמה יצא לנו? T ועוד T, נכון? אז בעצם כעבור שני T יש לי, יש לי את הכתובת הזאת. המסלול הזה יותר ארוך, הוא בעצם לוקח שלושה T, עד שאני מייצר את הכניסה הזאת זה לוקח לי שלושה T. בסדר? עוד שאלות? אז בואו נסתכל על ה-latency, אז סימנתי בעצם מה שעכשיו אמרתי במילים, סימנתי את זה על השקף, יש לי T, ואגב, במכונה אמיתית זה לא חייב להיות אותו T, אבל לצורך הדיון שלנו בואו נניח שזה אותו T, לוקח ל-T זמן fetch, fetch זה בעצם הקריאה של הפקודה מהזיכרון, register read לוקח ל-T, ALU לוקח ל-T, data read מזיכרון data לוקח ל-T, שזה wishful thinking, אבל בפועל זיכרונות יש להם latency הרבה יותר, הרבה יותר גדולה, אבל נגיד יש לי זיכרון סטטי, סינכרוני, כן, שלוקח לי מחזור שעון אחד בדיוק, אז בעצם מבחינתי T זה מחזור שעון, ויש לי T בכתיבה חזרה, נכון? אז בעצם אתם רואים, המסלול הכי ארוך זה מסלול של load word, כי הוא בעצם עובר דרך כל היחידות האלה. ב-Stored World למשל לא עושה write-back לרגיסטר, פעולות ה-ALU לא משתמשות בזיכרון דאטה, נכון? אז פעולות אחרות ו-Branch, אמרנו שהוא צורך שלושה T, נכון? אז יש לנו פעולות ה-ALU ופקודת סטור שלוקחות 4T, יש לנו פקודת Branch שלוקחת שלושה T, ופקודת סטור, פקודת לוד שלוקחת חמישה T. אז בעצם במימוש הנאיבי הזה, אין לנו רגיסטרים בין היחידות האלה, אנחנו צריכים בעצם לתכנן שעון לפי ה-worst case, נכון? אז בעצם אנחנו צריכים חמישה T למחזור שעון, פלוס אלישהו אפסילון בגלל זמני סטאפ והול. כן. כן, אז מה? בעצם מאיפה ה-T הזה? הרי אם אתה רוצה לכתוב סתם לפליפ-פלופ, פשוט תמתין זמן סטאפ לפני עלייה של השעון, וזה לא באמת latency. אבל יש פה לוגיקה, יש פה לוגיקה של הפורטים, נכון? זה לוגיקה כבדה, יש שם קומפרטורים למשל, יש שם הרבה לוגיקה, לוגיקה של בייפס, של כניסה ליציאה, אז הלוגיקה הזאת לוקחת זמן, זה latency לא זניח, אני קראתי לו T, בפועל, ה-latency של ה-register file יהיה בדרך כלל יותר קטן מ-latency של זיכרון. בסדר, אבל בדיון האבסטרקטי שלנו אני משתמש באותו זמן לכולם. הזמן הזה הוא כאילו בא לידי ביטוי בהערכה של השעון? הערכה של השעון, כמובן.
בסדר, כי אתה פוגש את כולם בטור, אתה לא יכול לעשות דברים במקביל. בשביל זה אנחנו נעשה פייפליינינג למערכת הזאת, כדי שנוכל לעשות דברים במקביל. בסדר? אבל כרגע זאת מכונה שהיא סינגל סייקל. שימו לב שכל אחת מהפקודות של ה-SA של MIPS על המכונה הזאת מתבצעת בסייקל בודד, נכון? בעצם בכל סייקל, שימו לב, פה מחובר לישון, בכל סייקל אני נותן, בעצם בכל סייקל אני לוקח PC חדש, אני מעדכן אותו, ואני שולף פקודה הבאה, או אם יש לי ברנץ' אז פקודה הבאה מהברנץ' טרגט, מזיכרון הפקודות, נכון? אז יש לי מחזור שלם בשביל לבצע את החישוב של הפקודה. עכשיו אתם כבר רואים שהמימוש הזה יחסית בזבזני, נכון? כי יש לי פקודות שאני ממתין שני T מתוך חמישה T, כמו פקודת ברנץ', אני ממתין סתם, נכון? אני לא צריך מחזור כזה ארוך. המחזור הזה נקבע רק בגלל פקודת load word. ואז מה שעושים במעבדים אמיתיים, אני מריץ מה שנקרא benchmark. יש לי איזשהו אוסף של workloads טיפוסיים, תלוי למה אני מייעד את המעבד הזה, אבל יש בעצם תוכניות טיפוסיות שאני הולך להריץ, אני אוסף עליהם סטטיסטיקה, כמה פקודות מכל סוג היו לי, כמה ברנצ'ים, כמה לודים, כמה פקודות העליו, נגיד אני לא יודע מה, אני רוצה לעשות איזושהי פעולה אריתמטית כבדה, נגיד לא יודע, לחשב איזשהו פילטר, על איזשהו עוד דיגיטלי נגיד, כן? או להכפיל מטריצות בווקטורים, ואז אני מסתכל כמה אני צריך לגשת לזיכרון, כמה אני צריך לתכון את המספרים על ה-LU, ולפי זה אני אצטרך לעשות אופטימיזציה של המימוש של החומרה. זה מימוש לא אופטימלי, תסכימו איתי. אבל אני יכול למשל לראות שיש לי המון פקודות load word, וכמעט ואין לי פקודות אחרות, אז זה מימוש לא רע, נכון? הנה, כולם מסכימים איתי. אז בעצם, אם יש לי באמת המון פקודות load word, אז אני בממוצע, המימוש הזה לא רע, נכון? כי הוא מסתכל לפי ה-worst case של ה-load word, ואם נגיד 90% מהפקודות שלי הם load word, אז אני לא באמת מפסיד יותר מדי. אבל אם רוב הפקודות שלי הם נגיד פקודות branch ופקודות ALU, אז יש לי פה הפסד אדיר, נכון? אם נגיד יש לי רק פקודות של 4T ופקודות load word שהם 5T, ו-load word נגיד זה רק 10% מכל הפקודות, או 1% מכל הפקודות, אז למעשה יש לי כמעט הפסד של 20% מהיעילות של המעבד, בגלל שבממוצע רוב הזמן אני אמתין T בלי לעשות כלום, נכון? אז לכן אנחנו רוצים לבנות מימוש יותר יעיל של המכונה הזאת. אז מימוש הבא שאני רוצה להציע לכם, מימוש הבא שאני רוצה להציע לכם, זה מה שנקרא multi-cycle MIPS, והמימוש של multi-cycle MIPS בעצם זאת תהיה מכונה אחרת, אנחנו עושים כמובן רגיסטרים בין החומרות שאנחנו ראינו בדאטה פאס, בין ה-instruction memory, בין ה-register file ל-LU לזיכרון, ואנחנו פשוט נשים בקר יותר מסובך, מכונת מצבים, שתאפשר לנו לבצע פקודות במספר שונה של cycles, אז יהיו פקודות שיבצעו, בעצם שהמחזור של הביצוע של הפקודה יסתיים בשלושה T, שזה כמו פקודת ברנץ', ארבעה T, כל פקודות ה-LU ו-Store Word, וחמישה T רק ל-Load Word. אז תסכימו איתי שזה יותר יעיל, נכון? ובעצם נקבל throughput שהוא תלוי ב-workload שלנו, אבל הוא איפשהו יהיה בין 1 ל-3 T ל-1 ל-5 T. בסדר? זה הרבה יותר יעיל מלהיות תמיד 1 חלקי 5 T, נכון? שזה המימוש שאנחנו ראינו עד עכשיו, אבל המימוש הבא שאנחנו נראה זה מימוש פייפליין, ואנחנו נראה שנוכל לבנות מכונה כזאת שהסרופוט שלה יהיה 1 ל-T. בעצם אנחנו נוציא output, או נוכל לבצע פקודה, או נוכל לסיים ביצוע פקודה כל מחזור שעון, והמחזור שעון יהיה T. זה קצת רמאות, זה בעצם זה איזשהו נתון אסימפטוטי, כשהיו לנו פקודות ברנץ', אז אנחנו נסבול עליהם איזשהו הפסד, כי אנחנו נצטרך לרוקן חלק מהפייפליין. בסדר, אז אנחנו נראה על זה בהמשך. כן. איך נראית מכונת מולטי-סייקל מיפס? כי במולטי יהיו לנו פקודות, כמו למשל פקודות ב-EQ, הפקודה תיקח לנו 3T. יהיה לנו עכשיו שעון באורך T, בסדר?
וב-EQ ייקח לנו 3T, ונגיד add ייקח לנו 4T, ולא עוד word ייקח לנו 5T. אז תלוי מה, מה בעצם, מה הפילוג של הפקודות מהסוגים השונים שיש לנו בתוך ה-workload שאנחנו מריצים, בתוך התוכנה שאנחנו מריצים, אבל זה יהיה איפשהו, איזשהו ממוצע משוקלל של הזמנים האלה, כן? והסרופות זה יהיה 1 חלקי, נכון? אז זה יהיה יותר טוב מ-1 חלקי 5T, כי הממוצע הזה יהיה יותר קטן מ-5T בדרך כלל. בסדר? כן. רגע, אז השאלה הייתה בעצם, אם יש לי תלות בין פקודות, נגיד יש לי, לא, שנייה, אנחנו לא מדברים עכשיו על פייפליין, יש לי נגיד, אתה מדבר על פקודה נגיד, אני כותב, סתם דוגמה, R1 ו-R2 ל-R3, ועכשיו אני, יש לי עוד פקודת add נגיד, שמשתמשת ב-R3, לא יודע מה, משתמשת בתוצאה הזאת לחישוב שלה, נכון? שנייה, שנייה, אבל אנחנו עוד לא ראינו איך אנחנו מבצעים פייפליין. קודם כל, תסכימו אותי שעל מכונה שאנחנו ראינו עד עכשיו, אין בעיה עם זה. שעון, בעצם מחזור שעון הסתיים, התוצאה של R3 יושבת לה ברג'יסטר פייל, אנחנו יכולים לבצע את הפקודה הבאה, האפקט של הפקודה הראשונה כבר קרה, נכון? עכשיו, אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל בעצם אחד מהסיבוכים שאנחנו נראה במימוש פייפליין, זה בדיוק המצבים האלה. אז אפשרות או להכניס נופ לתוך פייפליין ולהגיד עכשיו תמתין כי אין לי תוצאה, או להשתמש במנגנון שנקרא forwarding או bypass, מנגנון של בעצם של אני אוכל להוציא את התוצאה יותר מוקדם משלב של ביצוע של הפייפליין. בסדר, אז אנחנו נדבר על זה בהרחבה, כן, כי זה בעצם אחד מהמנגנונים החשובים שיש במעבדים שממומשים עם פייפליין. האם יש שאלות על single cycle MIPS? שאלות? טוב, אז בואו נעבור למה. טוב, אז כמו שאתם יכולים לראות פה בכותרת, בעצם המימוש הבא שאנחנו הולכים לעשות למכונה שלנו זה multi-cycle MIPS, וזה בדיוק נועד כדי לא לשלם ב-worst case של 5T, בעוד שאנחנו יכולים לעשות פקודות מסוימות בפחות. נכון? זה עדיין נותן לנו throughput שהוא בדיוק אחד חלקי ה-latency של הפקודה. נכון? אז אם זה פקודה של 3T, אז באותו רגע ה-throughput יהיה 1 חלקי 3T. ואם זה 5T, אז זה 1 חלקי 5T. זה לא דבר הכי יעיל שאנחנו יכולים לעשות, אבל זה דבר יותר יעיל מ-single cycle MIPS. בסדר, אז אנחנו נמצאים בשקף טיפוסי שלנו של רמות אבסטרקציה, אנחנו נמצאים כבר יחסית גבוה, אנחנו מדברים על מיקרו-ארכיטקטורה, איך אנחנו מממשים ארכיטקטורה של מעבד. בעצם מה אותה מכונה חומרתית שיושבת מאחורי ה-instruction set שאנחנו רואים. אז בואו נדבר על multi-cycle MIPS, אנחנו טיפה נשנה את הרכיבים שיש לנו, קודם כל חייבים להיות לנו הרכיבים הרגילים שהיו לנו מקודם, נכון? יש לנו, חייב להיות לנו זיכרון פקודות וזיכרון דאטה. עכשיו אני אניח, יותר נוח לי ככה, שיש לי זיכרון משותף לפקודות ולדאטה. בסדר, אני כמובן יכול או ברמה של מערכת הפעלה או ברמה חומרתית פשוט להפריד את מרחבי הכתובות. אבל אני לא, כרגע לא טורח בכלל לדבר על זה. אז בעצם הקוד של התוכנית והדאטה של התוכנית יושבים באותו מקום, בעצם באותו זיכרון, באותו מרחב כתובות. למרות ששוב, מערכת זיכרון אמיתית היא הרבה יותר מסובכת מזה. יש כל מיני שכבות שבעצם גורמות לזיכרון שלי להיראות כאילו שאני קורא ממנו בסייקל אחד, כמו נגיד מנגנון של קשינג, אבל בפועל יכול להיות שהזיכרון שלי מאוד מאוד רחוק, ולוקח לי המון זמן לגשת אליו. בסדר, המעבד למעשה לא בדיוק מרגיש את זה. יכול להיות שהזיכרון שלי, מה שנקרא זיכרון וירטואלי, שלא באמת נשמר ביחידת זיכרון רגילה, מהירה, נגיד יש לי פה איזשהו דיסק מגנטי שחלק מהזיכרון נשפח אליו כל הזמן, כי אין לי מקום בזיכרון הפיזי, והמעבד בכלל לא יודע על זה. יש לו איזושהי טבלת תרגום כתובות, שבעצם הוא חושב שכל הזיכרון שלו, אבל יש עוד הרבה תהליכים אחרים שמערכת הפעלה מריצה, שהם גם חושבים שכל הזיכרון שלהם.
בסדר, ומערכת ההפעלה תדאג לנהל את כל, את כל הזיכרון הזה. אבל כרגע אנחנו פשוט חושבים שיש לנו זיכרון פיזי אחד משותף לתוך, בעצם לפקודות ולדאטה. בסדר, אני מניח שיש לי גישה לקריאה או לכתיבה, זה אותו פורט משותף, או לקריאה או לכתיבה, במחזור אחד ולאטנסי T. זה הנחה לא סבירה. בסדר, זה הנחה לא כל כך סבירה גם לזיכרון סטטי, בטח לא לזיכרון דינמי, אבל אנחנו נניח אותה לצורך פשטות. יש לי register file, שני פורטים של קריאה, פורט אחד של כתיבה, כמו שהיה לנו מקודם, גישה לקריאה בזמן T, גישה לכתיבה בזמן T, ALU, גם כן פעולה במחזור אחד שיש לו latency T, יש לי PC, ששומר את כתובת הפקודה הנוכחית שאני מבצע. בעצם למעשה מה שיש לי פה, אלה רכיבים שכל מימוש של מכונת MIPS חייבים להכיל, נכון? אני לא יכול לעשות MIPS בלי PC, או בלי זיכרון פקודות, או בלי זיכרון דאטה, נכון? עכשיו מה שיש לי בנוסף, יש לי דברים שהם בעצם בחירה של מימוש. כיוון שאני בונה מכונת מולטי-סייקל, אני בעצם, אני טוען שאני אצטרך עוד כמה רכיבים, למעשה עוד כמה רגיסטרים שיוכלו לחצוץ בין יחידות חומרה שונות, ובצורה כזאת בעצם יאפשרו לי לבצע את הפקודה בכמה סייקלים. אז כיוון שאני צריך להתקדם מסייקל לסייקל, אני אצטרך איזשהם רגיסטרים שישמרו לי את הדאטה בינתיים. אז יש לי רגיסטר שנקרא לו IR, זה רגיסטר שמכיל את הפקודה, את המילה של הפקודה, רגיסטרים SR1 ו-SR2, שמכילים את התוצאה בעצם של שני הרגיסטרים, שעליהם אני עובד, בעצם יציאות של הרגיסטר פייל, רגיסטר נוסף, RWD, זה בעצם רגיסטר שמכיל תוכן של דאטה שאני כותב חזרה לרגיסטר פייל, רגיסטר שאני קורא לו MAD, זה רגיסטר שמכיל כתובת לדאטה ממורי, שמשם אני קורא בלואד וורד, או לשם אני כותב בסטור וורד, ויש לי עוד רגיסטר נוסף שנקרא BPC, שלשם אני כותב את הברנץ' טרגט, ואם הברנץ' נלקח, אז ה-PC מתעדכן מהברנץ' טרגט. בסדר? אז זה בעצם, כל התוספות האלה, הם ספציפיים למימוש שאני הולך להציג. בסדר? כל מה שהיה לנו מקודם, זה רשימה שהיא חייבת להיות קבועה, עד כדי אולי וריאציות על הבלוק הזה. לפני זה פיצלנו אותו לשני בלוקים, עכשיו זה בלוק אחד, אבל עדיין חייב להיות לזיכרון פקודות וזיכרון דאטה. בסדר? שאלות? בואו נסתכל למשל על, אז אנחנו עוד פעם, אנחנו מתחילים מלהוסיף תמיכה בפקודות מסוגים שונים. בואו נתחיל משתי פקודות ALU מסוג add ו-add I. פקודה אחת מקודדת כפקודת R, פקודה שנייה מקודדת כפקודת I, נכון? אז בואו בעצם נשבור את הביצוע של הפקודות האלה לכמה שלבים. אני טוען שבעצם מבחינת השימוש בחומרה, זה אותו שימוש. כן, הוא ייקח לנו 4T, אבל יהיו לנו שינויים, נכון? כי אנחנו צריכים לקנפג בצורה שונה את המוקסים בדאטה פאס, נכון? ALU פעם מקבל רגיסטר, פעם מקבל sign extended immediate, נכון? אז אנחנו נצטרך לקנפג את החומרה בצורה שונה. קודם כל יש לנו שלב של fetch. Fetch זה שלב שבו אנחנו קוראים את מילת הפקודה מהזיכרון. אז אני עדיין ממשיך לכתוב, ממשיך לקרוא לזיכרון הזה IMM, אבל בפועל אין לי הפרדה בין IMM לדאטה מם, במימוש הזה. אני טוען רגיסטר IR מהתוכן של instruction memory שמוצבע על ידי PC, ואני מקדם את PC אוטומטית ב-4. כן. זה יהיה מימוש, בעצם אנחנו נוכל להתחיל לשלוף פקודה הבאה, אחרי שהפקודה הקודמת תעבור לשלב הבא של הביצוע שלה. זה מימוש מולטי-סייקל, כי אנחנו נאפשר לפקודות להסתיים, או להתבצע, בעצם להסתיים להתבצע בכמות שונה של סייקלס. זה מימוש יותר יעיל מסינגל סייקל, זה גם בעצם נתרגל קצת מכונות מצבים בצורה טיפה יותר מסובכת, אבל המימוש האמיתי שבאמת
למעשה אין מעבד שממומש בצורה אחרת, זה מימוש פייפליין. בסדר, אז אנחנו נגיע אליו בשבוע הבא. אז פה אנחנו, שוב, אנחנו בונים, מה שמתואר פה זה דיאגרמת מצבים של הבקר, נכון? בעצם כל הלב של מכונת מולטי סייקל זה הבקר, הבקר בסינגל סייקל היה טריוויאלי. הבקר פה טיפה יותר מסובך. אז קודם כל אנחנו ביצענו שלב של פאץ', הוא מתבצע בסייקל אחד, עכשיו אני עובר, בעצם מפה לפה אני עובר סייקל, אני עובר סטייט, לסטייט חדש. אז בהתחלה אני קראתי את מילת הפקודה, בקריאה של מילת הפקודה עוד אין לי מושג מה זה, נכון? השלב הבא של הביצוע, הוא מתבצע ביצוע, הוא מתבצע בסייקל הבא, זה שלב דיקוד. עכשיו אני אבין עם מה יש לי עסק, נכון? איזה פקודה אני מבצע. אז קודם כל, בשלב הדיקוד, אני טוען שלא משנה מה סוג הפקודה, אני תמיד אקרא מ-register file תוכן של שדות, או בעצם תוכן של register file שמוצבע על ידי שדות של RS ו-RT. גם אם זה פקודה אחרת, כן? אבל לפחות לתמיכה ב-add-i וב-add, אני תמיד קורא מ-RS ו-RT, נכון? תסכימו אותי. בסדר? או בעצם, אני לא אקרא מ-RT בפקודת add-i, אבל אני עדיין יכול לקרוא מ-RT בפקודת add-i, נכון? לא מזיק לי. אז אני אקרא ואני אמלא את שני הרגיסטרים האלה בתוכן של הרגיסטר פייל באותם כתובות. אני עובר למחזור שעון הבא, עכשיו המסלול הבקרה מתפצל, יכול להיות שאני פגשתי בפקודה מסוג R, וזה פקודת add, יכול להיות שאני פגשתי בפקודה מסוג I, וזאת פקודת add I, בסדר, אז פה יהיו לי מסלולים שונים, כי אני אצטרך לתת קונפיגורציות שונות לדאטה פאס, נכון? אז בואו נסתכל על המסלול השמאלי, שזה פקודה מסוג R, פקודת add, או כל פקודה מסוג add, מה שאני אעשה, אני אקבע קודם כל את הפונקציה של ה-LU לפי השדה פאנק במילת הפקודה, נכון? שמילת הפקודה עכשיו יושבת ברגיסטר שנקרא IR, אז בעצם יש איזושהי חומרה שמייצרת את ה-ALU OP מתוך שדה הפאנק, נכון? ואני מבצע את הפקודה הזאת על ה-ALU עם ארגומנטים SR1 ו-SR2, ואת התוצאה אני כותב לרגיסטר שנקרא RWD. בסדר, תזכרו, מ-RWD אני מבצע כתיבה לרגיסטר פייל. אז זה בעצם, זה לוקח לי זמן T, כל קובייה כזאת לוקחת זמן T, נכון? שימו לב, פה אני פוגש בלייטנסי של ה-instruction memory, פה אני פוגש בלייטנסי של קריאה מרגיסטר פייל, פה אני פוגש בלייטנסי של ה-LU, זה הכל T. ואמרנו שהשעון שלנו הוא T. עכשיו סיימתי לבצע את הפעולה של ה-LU, היא ננעלה בתוך הרגיסטר RWD, ועכשיו אני כותב לרגיסטר פייל, אתם רואים בכתובת שמוצבעת על ידי RD, נכון? אז אילו הייתי טיפה יותר ריגורוזי, הייתי צריך לכתוב פה IR בשדה של RD, נכון? כי RD בעצם יושב לנו באותו רגיסטר ששומר לנו את מילת הפקודה, אני כותב לשם את התוכן של RWD, וסיימתי, נכון? אז אני חוזר חזרה לפאץ', נכון? בסדר, אז ככה הסתיים לי הביצוע של הפקודה, לקח לי 4T, נכון? 1, 2, 3, 4. בואו נסתכל על המסלול הימני של אימידיאט. באימידיאט ה-ALU עובד בצורה אחרת. אני עדיין בוחר את הפונקציה של ה-ALU לפי מה שכתוב לי בפקודה, אבל עכשיו אין לי יותר שדה פאנק. אז ה-ALU OP נבחר אך ורק מתוך האופקוד של הפקודה. בסדר? ה-LU מבצע את הפעולה, האופרנד הראשון זה SR1, האופרנד השני זה Sign Extended Immediate. בסדר? אז פה יש שינוי. בעצם בפועל זה יתרגם לקווי בקרה שמקנפגים את ה-Data Path, שאנחנו כבר ראינו. בסדר? בעצם יש פה MIPS שאו לוקח את SR2 או לוקח את Sign Extended Immediate. התוצאה תמיד נרשמת ל-RWD, סיימתי סייקל, לקח לי זמן T, ובסייקל הבא אני כותב את התוצאה לכתובת ברגיסטר פייל שמוצבעת על ידי RT, לא RD, נכון? ב-I אנחנו כותבים ל-RT, וגם זה לוקח זמן T, חוזר חזרה לפאץ'. בסדר?
אז במקרה זה שני המסלולים לקחו 4T, אנחנו עכשיו נוסיף עוד פקודות, כבר לא עכשיו, בשבוע הבא, אנחנו נוסיף עוד פקודות, ותראו שיהיו מסלולים שלוקחים 3T, ויהיה מסלול שלוקח 5T. בסדר? אז זה, זאת מכונת מולטי-סייקל, הבנתם את הרעיון של המכונה הזאת? בסדר, טוב, אז נראה את זה בשבוע.